אז שלום לכולם, היום איך לגרום לו להתאהב בך בחמישה צעדים, להתמכר אלייך. עכשיו תראו, אני יצאתי עם כמה אנשים בחיים שלי, רדפתי אחרי כמה אנשים, אני לא מדבר על מספרים, אני מכיר את זה גם מהצד של הגבר, גם מהצד השני, אני הולך למטה אתכם משהו היום, אני מבקש לכם לא להשתמש איתו על גברים שאתם לא רוצות. אתם לא רוצות שאם ייכנסו למצב שאתם פעמים נכנסות, את תעשו את זה להם, רק אל מי שאת באמת רוצה. אז זה מה שאנחנו הולכים לדבר היום. איך לעשות את זה, השיטה הסודית, איך לגרום לו להתמכר אלייך. אז אני שרנו, אני מנטור לזוגיות, לדייטינג, ועוזרים אנשים להיות בעצמה, ולחזור לציר הכוח שלהם. אז עכשיו בואו נדבר, איך אנחנו גורמים לגבר לרדוף אחרינו. אז דבר ראשון, אנחנו מפלרטטות איתו חזק. עכשיו, הרבה נשים אומרות, מה, אני רוצה אבל, מה, אני רוצה שירצה רק סקס? כן, זאת הדלת, רבותיי, זה הדלת, גברים הם ויזואלים, זה הדלת, הוא צריך להימשך אלייך מאוד מאוד חזק. וזה אומר פלירטוט, הרבה נשים לא יודעות לפלרטט. לא, אצלהם זה הכל או כלום, או שאני לא מינית ואני לא כלום, או שאני איתו, כולי שלא לנצח. לא, יש דבר שנקרא פלירטוט. אני איתו, מפלחתת איתו, נותנת לו הרגשה שאני נמשכת אליו. אני בשיא שלי, אני נראה טוב, אני לא בא אליו כשאני ג'יפה, שוויפה, וויפה. לא, מה זה דיבורים האלה? אני בשיא שלי. זה משחק החיזור, כן. אי אפשר להגיד, אני רוצה לדלג על שלב המשחקים. זה משחק החיזור, זה משחק, זה החיזור. את רוצה שיתמכר אליך? זה החיזור. ולא, עכשיו הוא חייב להתעניין באישיות שלו, הוא התעניין בדיוק בזה. זה ישר, זה הדרך להחזיק אותו באף. זה אנחנו גברים, אנחנו כאלה. לפלרטט, צריך ללמוד לפלרטט. לפלרטט זה לתת לו תחושה שהוא יכול להשיג אותך, שיש מיניות באוויר, אבל לא עכשיו. אומר, גברים לא ירוצו אחרייך, הם יחשבו שהם לא יכולו להשיג אותך. לא, הוא צריך להרגיש שהוא יוכל, שיש את האופציה שהוא ישיג אותך, שאת נמשכת אליו, אבל לא עכשיו. כלומר, יש פה איזה אימות, כי הוא ירצה. יש פה אימות, את צריכה להיות מוכנה להיות באי נוחות, שזה מעט דווקא נורא נחמד ונוח. האי נוחות של הפלרטוט, פלרטוט הוא סוג של אימות. צריך ללמוד, להיות מסוגלת לפלרטט, להדליק אותו, הוא חייב להידלק. הוא חייב להידלק, הוא צריך להרגיש שיום אחד הוא יקבל את זה, אבל זה לא היום, ואנחנו מפלרטטים חזק, ונותנת לו את כל התחושה שהוא הולך לקבל משהו מהמם, ולהדליק גברים חייבים להידלק ברמה הזאת, לחשוק בך. אז זה הצעד הראשון, וזה יכול לקחת זמן. אין בעיה. אם הגבר יודע, מרגיש, לא יודע, אבל מרגיש שיש סיכוי טוב שזה יקרה, אז אין לו בעיה לחכות. מתי אנחנו לא רוצים לחכות? כשאנחנו מרגישים שיכול להיות שלא יקרה כלום. כשאנחנו סתם יוצאים לדייט והיא אומרת, אני לא יודעת אם אני נמשכת אליך או לא. שם אני לא מוכן להשקיע. לא רוצה, אני לא רוצה ללכת לאזור הידידות, זה בשבילנו כאב גדול, לא רוצה. אבל אם אני נמשכת אליך, אתה עושה לי את זה, אבל לא. שם אני נשאר, אין לי בעיה. אין לי שום בעיה להישאר שם. אוקיי, זה שלב ראשון. עכשיו, מה קורה ביום שזה קורה? ואיך אנשים אומרות, ביום שזה קורה רגע לאט לאט. לא, ביום שזה קורה, זה צריך להיות הטוב ביותר, זה צריך ללכת עד הסוף ומגניב. עכשיו, עד הסוף, בוא, זה משהו אחר, אפשר גם, לא חייבים עד הסוף הסוף, אבל מה שאנחנו עושים, אנחנו צריכים לעשות את הפרומו הכי טוב שיש. זה לא יכול להיות משהו חלקי של גיל 16. מה שאנחנו עושים, אם זה נשיקה, זה הנשיקה הכי סוערת שיש. כי אנחנו רוצים את התחושה של עוד. אז זה לא חייב להיות סקס מלא, אבל מה שעושים, עושים הכי טוב. אם עושים מלא, גם את זה עושים הכי טוב והכי מהמם שיש, והכי מגניב והכי תשוקתי והכי נפלא. למה? כי אז הוא ירצה עוד. כי אז הוא ירצה עוד. אז זה שלב מאוד חשוב. הוא חייב להיות הכי טוב. אתם יודעים, היו נשים שאמרו לי, אני לא סקס טוב, אני לא זה. או, זה נחמד מאוד, אבל זה לא מדליק. זה לא השאיר אותי. מה משאיר אותך? חוויה מהממת. חוויה מהממת ו... ואז מה? השלב השלישי הוא השלב החשוב ביותר. אחרי הסקס את הולכת אחורה. ונשים בדרך כלל אחרי הסקס הולכות קדימה. זה בניגוד לאנגלית, הולכות קדימה. לא, את הולכת אחורה. תמיד החשש שאחרי הסקס הוא הולך אחורה. עד זאת שצריך ללכת אחורה. מה שלומך? את עונה אחרי שעתיים. תשמע, נדבר בערב. בערב את אומרת לו, תשמע, האמת, אני נורא איפה חמוד שלי מותק. מאמי שלי, אני חשבתי עליך כל היום, ונורא איפה, נדבר מחר. ואז למחרת, דברת איתו קצר, ואת סוגרת, זאת שסוגרת את השיחה, אומרת לו,
בוא ניפגש עוד יומיים, תתקשר אליי, אני כל כך רוצה לראות אותך, אני חושבת עליך, והוא יושב בבית ומשתגע, למה עוד יומיים? שתגידו, אתה משחק משחקים, מה אתה מלמד אותנו משחקים? אני אמיתית, אני כנה, זה משחק החיזור. מה זה אמיתית כנה? אלה שאומרים, אנחנו אמיתית כנה, אומרים, אני כבר רוצה להיות במקום אחר. מקום אחר, לא, אין דבר כזה, אין קיצורי דרך. יש משחק החיזור, וככה זה עובד. אני ראיתי אריה בסוואנה, באפריקה, ראיתי את האריה ישן, כולו ישן, זה, לא רוצה לקום, בא לביאה, בא אליו, הוא לא רוצה לקום, בא אליו, הוא לא רוצה לקום, בא אליו, הוא לא רוצה לקום, נפ... עם האף על האף, ואז איך שהוא קם, היא הולכת. הוא מתחיל ללכת אחריה. זה, ככה זה עובד, ככה זה עובד. לא צריך, אי אפשר להימנע מאיזשהו משחק חיזור מיני, אי אפשר להימנע. אז תסיקו, איך שהיה את הסקס, אנחנו הולכות אחורה. אנחנו הולכות אחורה, עכשיו קצת מקררות, לא לגמרי מקררות. שישאל, רגע, מה קרה? מה, היא לא רוצה אותי יותר? מה, לא הייתי טוב במיטה? שהוא יחשוב, רגע, מה קורה לה? מה היא לא כל כך available עכשיו? שהוא יחשוב, שהוא יתחיל להגיד, אני חייב לצור את הקשר, לראות מה קורה, אולי היא נעלמה לי. שהוא ילחץ, שהחמוד הזה הוא ילחץ. לא אנחנו, הפוך. ואז אני קצת הולכת אחורה, ובמפגש הבא, שימו לב, זה הצד הרביעי, מפגש הבא, אין סקס. למה? כי זה לא מובן מאליו. מה שאנחנו קוראים, תגמול משתנה. איך עושים התמכרות? תגמול משתנה. איך המכונה הזאת, השודד עם היד האחת בווגאס עובדת? לפעמים אתה מקבל, לפעמים לא מקבל, לפעמים אתה מקבל, לפעמים לא מקבל. לא מובן מאליו, אני לא שלך עכשיו חמוד שלי. אתה צריך כל פעם, כל פעם זה משהו אחר. עכשיו אתה בא אליי ואנחנו רק יושבים נשיקה ללכי. כן, פלירטות. שוב חזרנו לפלירטות. הוא אומר, מה? אבל, כן, זה ככה. עכשיו תשב, הוא יתעניין בך, מה זה יתעניין? כשאנחנו דלוקים, אנחנו מתעניינים, ושואלים מה שלומך, ורוצים לפגוש את אמא שלך, הכל אנחנו מוכנים לעשות. הכל. זאת הדלת. ואז מעניין אותו מלא דברים, אבל זו הדלת. אז במפגש הבא, אין. לא קורה. לא קורה סק. זה לא מובן מאליו. זה הוכחה, ככה אנחנו מלמדים. זה לא מובן מאליו. לא, עכשיו אנחנו יושבים מדברים. ברור שאתה רוצה. לא, זה לא מפתיע שאתה רוצה. ברור שאתה עושה, אז מה? לא, היום חמוד, בוא נשאר מדבר קצת, ואני אלך לישון, דבר איתי עוד יומיים. זה הדרך, ככה הוא יתמכר אליך. עכשיו, אני לא אומר, זה לא צריך להיות לנצח, אבל על השלושה צעדים האלה של סקס, הולכים אחורה, פגישה ללא סקס, השלושה צעדים האלה צריך לחזור כל פעם שהוא נהיה עייף, כל פעם שהוא נהיה קריר. זה הצעדים. כשעושים, זה הכי טוב בעולם, תחשבו שאתם מרגישות ככה, שעושים זה הכי טוב בעולם, אחרי זה, אחורה. ופעם הבאה נפגשים ומדברים על דבר הזה, זה לא מובן מאליו, שירצה עוד. אז כשאנחנו עושים את הצעדים האלה, אוף, איך מחור. ובסוף, לא צריך לעשות את זה כל הזמן. זה רק כשהוא הולך אחורה. אנחנו צריכים לתחזק את המקום הזה. כל עוד הכל בסדר, אפשר לשחרר. אני לא כל הזמן צריך לשחק משחקים, אבל יש משחק החיזור, אי אפשר להימנע ממנו. אז אלה... זו הדרך, וזו דרך שעובדת, היא עבדה עליי, והיא עבדה על כל הגברים. אז אני נתתי לכם פה סוד מאוד גדול. מי שרוצה לעזר בי, אז ייצרו איתי קשר, אני אעשה לכם את הליווי להיות בציר הכוח שלכם, וכשגברים ירדפו אחריכם, הגברים שאתם רוצות, וזה אפשרי וזה ניתן, תדעו להשתמש בנשיות שלכם נכון. אתם מוזמנות לעשות לייק, להירשם אל הערוץ שלי, אם זה ביוטיוב ואתם רואות אותי, קבלו סרטון חדש כל יום. הקורס שלי הוא קורס אחלה איך להגיע לזוגיות, הוא ייתן לכם את כל הטיפים הנכונים, מוזמנות לרכוש אותו. אם אתם רוצות לקבל חוות דעת מה מעכב אתכם בדרך לזוגיות, אבחון אישי, גם מכונות למלות, יש פה לינק, ובכלל שיהיה לכם יום מהמם, תשתפו, תכתבו הערות, אני אגיב לכם. שיהיה לנו רק כיף, עניין, ונהנה מהדבר הזה. לא צריך לסבול, אפשר ליהנות מזה.